את השפיות, הלך ההיגיון, הפועל שלי עד השיגעון. אני רוצה להגיד תודה באמת בשם כולנו לאוהדים הנפלאים שליוו אותנו השנה ובאתם וקיבלתם אותנו הערב, באמת תודה מכל הלב. הייתם לנו כשחקן ה-12 ודחפתם אותנו ועזרתם לנו וכמשפחה. אני רוצה להודות באמת, אומרים עלינו שאנחנו קבוצה כמו משפחה, אז קודם כל תודה רבה לנשים ולילדים של השחקנים שסבלו אותנו כל השנה ובכינו ביחד וצחקנו ביחד. תודה רבה לשחקנים המופלאים שלנו. Passion for